אסתי ג' חיים, ג' הוא גולדשטיין, שם אבי, שהילד שואה, כך שאני דור שני. הכתיבה שלי הרבה פעמים, לדעתי לרוב, נוגעת או בין השורות ככה, הדבר הזה חומק, לפעמים בקדמת הבמה, לפעמים ברקע. מה שמעסיק אותי זה המסע הזה שאני נושאת בסופו של דבר, ושאפילו הילדים שלי נושאים. אבל מה שעוד יותר מעניין זה איך רקמת החיים מנצחת. כך שתמיד בקדמת הבמה של הסיפור קיימת איזושהי עלילה סיפורית, ואיכשהו הדברים האלה משפיעים. אני כותבת מרגע שלמדתי לכתוב, שזה בערך מגיל 5. כבר אז כתבתי כל מיני סיפורים. עכשיו סיימתי רומן החמישי, הספר החמישי, הראשון היה ספר סיפורים. ומיד כשסיימתי חליתי, כן, איבדתי את השמיעה באוזן ימין, בבת אחת, ואגב כך התגלה עוד משהו, כך שעכשיו אני במצב של, והעורך שלי טוען שזה מפני שהכתיבה הזאת עלתה לי בבריאות. לא מפני שהיא הייתה קשה, היא דווקא זרמה. אצלי זה זורם, זה ככה נשפך לי אפילו. אלא מפני שאני חושבת שהכתיבה היא סוג של הסתכנות. זאת אומרת, זה כל הזמן ללכת על פי תהום, ונראה לי שהפעם קצת נפלתי פנימה. זאת אומרת, עכשיו אני ככה עם קצות הידיים על האוחזת בסלע, אבל אני אתרומם. מפני שבכל אופן, הכתיבה מבחינתי היא סוג של סם חיים. אני לא יכולה לדמיין את חיי בלי הדבר הזה. והצורך הוא קודם כל לספר את הסיפור. אני לא רואה בו משהו תרפויטי. אני חושבת שאחרים רואים בזה משהו תרפויטי, קוראים אולי. אלא סוג של תקשורת עם עצמי ועם הזולת, ועם הצורך לספר סיפור. אני תמיד חיה בשני מישורים, קצת פסיכוטי. מישור של דמיון ומישור של מציאות. לפעמים המישור של דמיון יותר חזק. כך שבכתיבה יש לנו את האופציה הלגיטימית, החוקית, לחיות בשני העולמות האלה. וזה אותו דבר כמו קריאה. יום בלי ספר הוא יום ריק. כך שבעיניי כתיבה וקריאה הם כלים שלובים, אני מן הסתם תולעת ספרים ותיקה מאוד. ואני מקווה שיהיו לי הרבה ימים לכתוב עוד. מתוך הסיפור רקדנית שחורה בלהקת יחיד. כשחיכיתי לאריקסון, החלטתי לזרוק את כל התרופות. ארזתי אותן בשקית זבל שקופה וירדתי לפחים, בידיים מלאות סדיסטל, אסמנל, אסיבל, פניברין, פפברין, קודאין, ובן, אופטלגין, בטיפות ובכדורים, ודרלין. הכל זרקתי, שיהיה לחתולים מה לאכול, חשבתי, כשהיצורים החנפנים האלה הסתובבו לי בין הרגליים, מלאים תקווה לבשר או לשאריות פרודוקטיביות אחרות. לא רציתי שאריקסון ידע. שנים צחקו עליי אבנר ואילנה, וכל מי שידע על המחלות הסודיות שלי. מה שלומך היום, היו שואלים, ועונים במקומי. אל תעני, הבטן הלכה, המעיים מעוותים והלב במצב של טרום התקף. תערבבי קצת צפורל עם קשקבל והכל יעבור. תמיד כשלעגו לי ככה, הייתי נזכרת בדוד מישה שהייתה לו הבריכה העגולה הזאת בחצר, וכל הילדים היו מתרחצים בה בקיץ, הגדולים יותר קראו לה הבריכה של פישה, כי הקטנים השתינו במים ובגלל זה הם היו חמים אפילו בחורף. דוד מישה תמיד התלונן על כאב פה, כאב שם. בסוף, כשגסס ממחלת ניוון שרירים איומה, אלוהים ישמור, עדיין התייחסה אליו המשפחה בציניות סלחנית. כמובן הוא מת ממחלתו הדמיונית, ומאז אני אומרת שאפילו אם צועקים זאב זאב מיליון פעם, צריך לנסות ולהציל כדי להימנע מטעויות. אבל נחזור לאריק שנכנס לחיים שלי כמו תרופת פלא. פגשתי אותו בטיול בהולנד. אמא כעסה עליי, ואמרה שילדות בגילי, אני בת 23, לא נוסעות לטייל לבדן. מה בכלל יש לי לחפש באירופה הזאת שעדיין מכוסה בדם של המשפחה שלה? והיא בטח תהרוג את עצמה מרוב דאגה. אבל לי זה לא אכפת. למרות שהיה אכפת לי דווקא, נסעתי.